שאת החקירה הזאת, אני הטלתי אז על מירי גולן, ראש יח"א. גם בגלל המיומנות וגם בגלל שמי שהיה ביחב"ל אז באותה עת לא בדיוק סס לעסוק בזה, אני מודה. מי שהיום מפכ"ל, דנינו. מה זאת אומרת? לא בדיוק... דנינו לא רצה לחקור את התיק הזה? לא התלהב במיוחד לעסוק בזה, ואני מאוד חששתי להעביר גם את החומר הזה באופן טבעי, היה צריך להעביר את זה לשם. חוסר התלהבות מקצועית? היה צריך לשבת לו על הראש כדי לקדם את החקירה. אתה תראה את זה גם בתקשורת, שבאופן קבוע תמיד היה מטופטף החוצה, שאין שם כלום בחומר, מהכיוון של יחב"ל. אני מזכיר את זה כי לימים מזוז, הוא נשען כביכול על ההמלצה של דנינו אז, אבל מימיו הוא לא ישב עם מי שבאמת טיפלה בחומר הקשה שנוגע לעניין, עם ראש יח"א, היא לא הייתה בכלל בלופ לקראת הסוף. בקו התפר של הסיומת כבר של הפרשה, נתבקש דנינו לתת סקירה על התיק, והוא פתח במשפט מדהים, שפה פעם ראשונה שמענו כולנו שהוא חושב שאין ראיות בתיק. אתה אומר מה, מזוז חיפש את השוטר שיגיד לו שאפשר לסגור? נכון. ממש מצער אותי אפילו להיזכר בימים האלה. אלה היו ימים לא טובים של המערכת. חפשו אותנו בפייסבוק ובקרו באתר החדש שלנו, ערוץ 20, טלוויזיה חדשה בישראל.